מאור בשמש, תלמיד הבא, השם טוב הקדוש. נהיית בגמרא, קורא בלא נעימה, והשונה בלא נזמרה עליו הכתוב אומר, גם אני נתתי להם חוקים לא טובים. והעניין הוא שעיקר עבדות השם שהשיגה אדם פנימיות התורה וידבק עצמו באינסוף ברוך הוא. לכן אצל דוד המלך כתיב והשם עמו, ודרשו רבותינו מלמד שהלכה כמותו בכל מקום. מפני מה זכה דוד לכל זה? כל מקום הוא צודק, הוא אף פעם לא טועה. מה זה? אדם לא טועה, איך הוא לא טועה אף פעם? תמיד הלכה כמותו. מפני מה זכה דוד לכל זה? מפני שהיה נעים זמירות ישראל, והיה משורר שירות ושבחות לאין שיעור לפני יוצרו. אומר רבנו המאור בשמש, שאדם שר לפני השם, הוא זוכה לדעת באמת מה השם רוצה ממנו. לכן כשלמד אחר כך השיג הלכה ברורה, ליבה דאמת, כמו שניתנה מסיני, זוכה בדיוק את ההלכה, בדיוק מה השם רוצה. זכות זה שהוא שר לקדוש ברוך הוא. אבל מי שאינו אומר שירו ותשבחות קודם לימודו, אדם שלומד ולא שר, לא עושה שירים בשיעור, מה שנקרא. משחית עצמו ועבודתו, וזה שהיית בגמרא קורא בלא נעימה, ושונה בלא זמרה, עליו הכתוב אומר, נתתי להם חוקים לא טובים. אומר המדרש שקודם שהכה משה את הצור, היו ישראל לומדים תורה בעל פה, הלכה ברורה בלי פלפול. ואחר חטא מריבה נסתר מהם הלכה ברורה. נתרבה המחלוקות והפלפול בין החכמים. זה אוסר, זה מתיר. ואומר הרב, ועל פי דברנו, נבהר שכל העניין מדבר בכבוד תורה. ואם בדרך זה ילך, הכתוב מבטיח לו משם בהרה, רצה לומר, על ידי שירות ושבחות יזכה לביאור של התורה. כי בהרה הוא מלשון בהר את התורה. לאיזה ביאור יזכה? אמר הכתוב, הבאר אשר אמר השם למשה, סוף את העם ותן עליהם מים. רוצה לומר, שיזכו לי ביאור התורה על ידי שירות ושבחות, שהקדוש ברוך הוא ישפיע על אמור תורה. וזהו ותנה להם מים, שיזכו לי ביאורי התורה. וזה שכתוב אז ישיר ישראל, כשראו ישראל שנאבד מהם הלכה ברורה, לא מבינים את התורה, היו משוררים שירות ושבחות, התחילו לשיר עם ישראל. אז ישיר ישראל. ועל ידי זה נתברר להם ההלכה. ודאי זה אדם מבין מה השם רוצה ממנו. וזהו עלי באר עינו לה. רוצה לומר, כשכנית ישראל אומרת שירה, עונה לה הקדוש ברוך הוא, שיעלה לה באר התורה מבורר היטב. ולכן לא נזכר משה בשירה הזאת, שממנו לא נאבד ההלכה ברורה. והיה לומד תורה באר היטב, אפילו לא אמר שירה. אבל בני ישראל שנאבד מהם הלכה ברורה, הוא צריכו לשירות ושבחות, שתגלה ההלכה לאמיתותה. כן, אומר המאור בשמש, רק אדם ששר לקדוש ברוך הוא יכול להבין את הקדוש ברוך הוא. הוא יכול ללמוד לדעת מה השם רוצה ממנו. למה? מה יש בשירה? למה יש בשירה שהמדרש אומר, אמר רבי עקיבא מפני מה א', השורש של האותיות, א', א', אפתח לשון פה, שכל בני בשר ודם יהיו מקלסים אותי וממליכים אותי ברוך, שילמלא שירה וזמרה שאומרים בכל יום, לא בראתי את עולמי. שאומר, אם לא שרים לי, לא עבור את העולם. מה בראתי את העולם? שישירו לי. שלא ברא הקדוש ברוך הוא את העולם בשביל הזמרה,
שנאמר, עוד והדר לפניו, עוד ותפארת מקדשו. עוד והדר לפניו בשמיים, ועוד ותפארת מקדשו בארץ. שמיים מכוסים הודו, בתהילתו על הארץ. שנאמר, כיסה שמיים הודו, תהילתו על הארץ. ועיניים שברא הקדוש ברוך הוא את השמיים עניין שירה, שנאמר, שמיים מספרים כבודיהם. ומניין שמיום שברא הקדוש ברוך הוא את הארץ, אומרת לפניו שירה, שנאמר, מכנף הארץ זמירות, שאמרנו צביל הצדיק. ומניין שאף ימים ונערות אומרים שירה, כולות מים רבים אדירים. ומניין שאף ערים גבעות אומרים שירה, נאמרים וכל גבעות את פרי וכל ארזים. כן, אומר רבי עקיבא, דע לך. קרו מה שברא את העולם הקדוש ברוך הוא בשביל השירה. למה? כי שירה זה מלשון ישר. להגיד כי ישר השם צורי ולא עוולת אבו. כשאדם שר לקדוש ברוך הוא מעיד שהשם צדיק בכל דרכיו. אז לכן, למה בשירה שזה? למה על ידי השירה הוא מעיד? כי השירה זה אהבה. זה אהבה לקדוש ברוך הוא. כמו שאומר רבנו הבעל שם טוב הקדוש, אומר רבנו הבעל שם טוב, הנה השירה באה משמחה. משיעור בשמחה הוא מזמר ומשבח. שמח כל מה שהשם עושה לו. שמח על ההפסדים, שמח על הכישלונות, שמח על העיכובים. מישהו שמח, הוא תמיד מזמר ומשבח. ומי שבחינתו, בחינת יראה, שנופל עליו פחד ואימה, בוודאי אינו יכול לומר שירה. אדם מודאג, אדם מפוחד, אדם מתוח, לא יכול לשיר. פוך שירים מרגיזים אותו. מה אתה שר עכשיו? מה אתה? זה לא שייך לשם. כשקדוש ברוך הוא אדם ששר, הוא נמצא באהבה לשם עכשיו. קרוב שהאדם שר לקדוש ברוך הוא, זה בחינת אהבה, אומר הבעל שם. לכן אמרו רבותינו, אז ישיר משה, נעזה לשמחה, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו. תמיד בשירים כתוב, אז ישיר משה, אז ישיר ישראל. אומר, השירה זה שמחה, זה אהבה לשם. כשאדם יש לו אהבה לשם, הוא שר לשם. כשאדם אין לו אהבה לשם, הוא לא יכול לשיר לשם. הוא מודאג, הוא מפוחד, הוא במתח. לכן רק אדם ששר לשם, הוא יכול להבין מה את השם, הוא יכול... מה אני לומד תורה, מה השם רוצה ממני לומד תורה, מה רוצה? מה הוא רוצה שאני אשתנה, מה הוא רוצה שאני אתחזק, מה רוצה? ואמר רבי סימון, לא כל מי שרוצה לומר שירה, אומר שירה. אני לא נותן לכל אחד לשיר לי, אומר השם. אלא כל מי שאומר שירה ביודע שנמחלו לו עוונותיו. למי אני נותן לשיר לי, אומר השם, רק מי שמחלתי לו את כל העוונות, אז הוא שר לי. שערי כשישראל נעשה להם נס, אמרו שירה, שנאמר, אז השיר משה בני ישראל, ונמחלו כל עוונותיהם. שנאמר, ויסע משה ישראל את ים סוף. מלמד שישיאו אותם מחטאיהם. שיחטאו בים סוף. שנאמר וימו על ים בים סוף ויושעב למען שמו. למי אני נותן לשיר? אדם פצע בכנסת החזן שר, מי ששר איתו השם מחל לו את עוונו, נותן לו לשיר. מי שלא שר עם החזן, השם לא רוצה למחול לו עוונות, לא נותן לו לשיר. הוא לא שר אהובנים, לא שר ויציב ונכון, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקן ומקום וטוב ויפה דבר הזה עלינו לעולם ועד. אדם שר
עכשיו שרת, בחרו לך את כל העוונות. אתם מאמינים לחז"ל? לא. מה אתם מאמינים? אני כתוב בחז"ל, מי שדיבר לשון הרע, אני אקבל צרעת, זה כן, אתם מאמינים. מאמינים לחז"ל שמי שמורה הלכה בפני רבו, חייב מיתה מול בתאונת דרכים, זה כולם מאמינים. בעונשים מאמינים. בזכויות לא מאמינים. אדם לא מאמין שחז"ל אומרים, תשאיר לי, אני מוכר לך את העוונות. וכן אתה מוצא בימי ברק ודבורה, שאמרו שירה, שנאמר ואתה אשר דבורה וברק, ומנין שנמחלו להם כל עוונותיהם, וסמיך לב ויעשו בני ישראל את הרע. אמר רבי אבו בכל מוקדתי והסיפו בני ישראל לעשו את הרע. ואחר שירה דבורה נאמר ויעשו בני ישראל את הרע. תחילת עשייתם, ואחד מה שעשו לשעבר, אלא שמחל להם הקדוש ברוך הוא בשעה שאמרו שירה. אתה עושה שיר לשם, אני מוכר לך את כל העוונות, אומר השם. כך כתוב. וכן בית דוד הוא אומר, ואלה דברי דוד האחרונים, ואחד הראשונים מלמד שמחל לו הקדוש ברוך הוא כל עוונותיו לשעבר אחר השירה. אז אדם שר אל הקדוש ברוך הוא, השם מוכר לו עוונות. לכן המשנה ברורה פוסק, כל בוקר בשחרית השירו אז לשיר משה בקול רם ובנעימה. ונמחלים לו כל עוונותיו, פוסק המשנה. כל בוקר אדם שר על זה שיר משה, השם מוכר לו את כל העוונות שלו. למה? כמו שאמרנו, השירה זה אהבה לשם. השירה זה השמחה לשם. לכן, תמיד אדם צריך להתחזק, לשיר שירים לקדוש ברוך הוא. כמו שאומר הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר, שירה ממשיך ברכהן מעילה לתתאה, עד השתכחון ברכהן בכולו עלמין. על ידי שירים, אתה מושך ברכות מלמעלה למטה. מה אתה עושה? שר לשם, משבח את השם, מודה לשם. רבי נתן מסביר, רבי נתן אומר כך, נכון, נכון, אבל אם הבנק נותן לך משכנתה בחינם, מחרת תבוא לך, בוא קח עוד מענק בחינם, לא תבוא לקחת? מה תגיד, לא צריך, כבר קיבלתי? אה? תענה. כן. השם נתן לנו הרבה תחנות בחיים. אומר ויכולו, מניחים עליו שתי מלאכי אשר ידי אמורים שר עוונך וחטאתך. מה אמרת? ויכולו. יום השישים ויכולו השמיים והארץ וכל צבם ויכל אלוקים ביום השביעי. נאי נא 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 תא לא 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 תא לא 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 תא לא לא לא. מה אמרת? ויכולו, באים שתי מלאכים, אין לך עוונות. אפילו עובד עבודה זה רק כדור אנוש, מוחלים לו. כך כתוב. מה אכפת לנו? השם נתן לנו תחנות שימחלו עוונות. עוונות מחלים, השם עושה לנו, אוהב אותנו השם. חפש פטנטים איך להציל את הילדים שלו. בן אדם שר לשם, נחלים לו עוונות. מה אכפת לך לשיר לשם? אומר רבי נתן, כי השירה היא עיקר שבחם של ישראל. שיהודי שר לקדוש ברוך הוא, אור החיים הקדוש, מה כותב? אומר שהשם שומע היהודי שר, הוא נהנה ממנו יותר מהצדיקים בגן עדן ששרים שירים לקדוש ברוך הוא. יותר מהצדיקים בגן עדן נהנה ממנו השם. אומר אור החיים הקדוש. תביא לי רגע אור החיים הקדוש במדבר, תביא לי רגע אור החיים הקדוש במדבר.
אז אומר רבי נתן, הנה הוא הביא, הוא הביא. עכשיו יגידו לך, אתה עושה נחת רוח לקדוש ברוך יותר מרבי שמעון בר יוחאי. אתה מאמין? אני יותר מרבי שמעון בר יוחאי? כן. אתה עושה נחת רוח לשם יותר מרבי שמעון בר יוחאי. איך? בזה שאתה שר שירים. עושה לקדוש ברוך הוא שיר. עשתה לקדוש ברוך הוא שיר? יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ונעד אל מציאותו אחד ונחיד כאיחודו נעלה וגם אין סוף לאחדותו לא דמודגו ונוגוב לא נם קדושתו קדמו לכל דבר אשר ראשון ואין ראשית לראשיתו הנו לכל נוצר יורה גדולתו ומעל אומר רוח חיים הקדוש אומר לך על פי מה שקדם בידיעת הדרגות החפץ שיש לבורא הראשון הוא שבח אשר יתנו לו צבא מעלה כל המלאכים, השרפים שרים לשם, שם נהנה מזה מאוד. כך כתוב, תמיד מספרים כבוד אל קדושתו. פינות, צבאות קדושים, עומד שדי, תמיד מספרים. למעלה ממנו, ממה השם נהנה יותר? שבח ולל אשר יתנו לשמות הצדיקים משני אוצרות החיים. אוצר אחד של נשמות שעדיין לא באו לעולם, ואוצר שני של נשמות שכבר באו לעולם, וחזרו ונתנו באוצר החיים. כל התנאים, כל הגאונים, כולם שרים לשם בגן עדן, שמנה מזה יותר מהמלאכים. וכולם נותנים שיר ושבע ועודה לבורא יתעלה. שם רק שרים. רק שרים. וכולם נותנים שיר ושבע ועודה לבורא יתעלה. למעלה מהם, יותר מהצדיקים, מי נהנה השם? יותר מהתנאים, יותר מרבי שמעון בר יוחאי, יותר מרבי עקיבא, יותר משמואל הנביא, ממי השם נהנה שהוא שומע שירים? למעלה מהם, השיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה, אשר הם בתוך בשר, והוא מונעם מלהכיר את השם, יש לך בעיות, קשיים, צרות, קשה לך להבין כמה השם טוב אליך. קשה לך להבין. והם מתעצמים לאהוב את השם. עם הבעיות שלו הוא שר לשם. ולשבחו. לשיר לו. לעשות לו שירים. לאל ברוך נעים איתנו למלך אל חייבי יא מזה מירות יום אירו ותשבע יא שמאו כאו לבד מרום וקדוש פועל גבו שח חדשות בעל מלחמות זורי צדקות בצמיח ישו בורא רפואות נורת אדון הנפלאות המחדש בית ללילם בכל יום תמיד ברם עכשיו שימחת את השם יותר מרבי שמעון בר יוחאי. אתה מאמין לאור החיים הקדוש? איפה זה מופיע? אור החיים הקדוש פרשת קורח. אל אלוהי הרוחות לכל בשר.
אומר החיים הקדוש, והם בתוך הבשר, והוא מונעם אליו, והם מתעצמים לאהוב את השם, ולשבחו, ולהודות למאמרו. זה עליון, וחשוק אצל הבורא, למעלה מהכל. אין משהו שמשמח אותי יותר מלראות יהודי שר, אומר השם. אין, אתה לומד תורה, אתה לא שר, אני נגעל ממך, אומר השם. כך כתוב, קראתי. כל הקורא בלא זמרה, שונה בלא נעימה, עליו הכתוב אומר, תתי להם חוקים לא טובים. מה זה זמרה? מלבים אומר, זמרה זה כלי זמר, אני רוצה ניגונים, מנדולינה, טופים, אני רוצה שאתה לומד ונגן. כך כתוב. זה העליון, וחשוק אצל הבורא למעלה מהכל. וכמו שמבואר הדברים בהרבה, בהרבה בספר הזוהר אומר. ולזה נתחכה משה וריצה את השם. השם רוצה סור עונה וחלה אותם כרג, אני שורף פה את כולם, אמר לו השם. אמר לו השם, רגע, אלה שרים לך, אלה לוויים. אלה שרים לך. אתה נהנה מהם יותר מכולם, אתה נהנה. ולזה נתחכה משה וריצה את השם בדבר שהוא חפץ בו. אמר לו השם, הם שרים. הבאת אותנו לכאן רק שירים וניגונים, הבאת אותנו רק שירים וניגונים, הבאת אותנו עד לכאן רק שירים וניגונים, הבאת אותנו כאן רק שירים וניגונים. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם. אומר אור החיים הקדוש, ואתה חפץ של אותך תהיה לרוחות בזמן שהם בבשר, ואם אתה ממיתם חסר רצון זה, ואין שיר זה, ואין נכון להגביר הדנים. איך הוא ראה? אך משה רבנו שכנע את השם לא לשחוט את כולם שם אצל קורח. אמרו לו, השם, הם שרים, הם שרים לך, הם שרים, שרים. אתה נהנה מהם יותר מהצדיקים, אני. רבי שמעון בר יוחאי שר בשמיים, רבי עקיבא שר בשמיים, כולם. אני נהנה שאתה, אתה עם הצרות שלך שאתה שר לי. אתה עם הבעיות שלך ואתה שר לי, עושה לי שירות, שבחות. אכן, אכן, אומר רבי נתן, אומר מורנו רבי נתן, כי השיר הוא עיקר שבחם של ישראל, שאפילו שהסם מחמם והנוק ודילה מתגברים על היהודי, ורוצה להפילו להכשילו ואף על פילו מתיישים, אלא מתחזקים ואומרים שירה לפניו, הוא לא מתייאש, הוא לא מעלה לך עלי אני. כמו תפס אותי יהודי ברעד, היה תתי שיעור אולי 300 אברכים, אמר לי, הרב, אני באתי מהשומרון במיוחד להגיד לך את מה שאני רוצה להגיד לך עכשיו. לא, מה? אמר לי, תמונה נועד לו ילד אימום בלב. הרופאים אמרו לי, תחלום, אין לו סיכוי לשרוד. קיים עם אינקובטור, אל תצפה אפילו, אמרו הרופאים. הוא אומר, הרב, לקחנו אני ואיתי את התהילים בחצות לילה, סגרנו אותו. אמרנו, מה, עכשיו רק רוקדים. רק שרים ורוקדים לשם. כל חצות לילה פה בבית חולים, אני ואת אשתי קובעים פה ליד האינקובטור, רוקדים ושרים. עד הבוקר. אומר הרב, בוא תראה את הילד שלי, איך הוא קופץ, איך הוא משחק. איזה בריא, איזה שלם הוא. זה מה שעשינו. ואני באתי להגיד לך את זה. הוא אומר לי, תפרסם את זה. הוא אומר, אני מבקש ממך, תפרסם את זה, הוא אומר לי. סגרנו את התהילים. אמרתי, אשתי יותר אין תפילות, רק שירים וריקודים לשיר. הוא אומר, עברי, המום עבר, הכל הסתדר. תראה איך הוא משחק היום, תראה, הוא אומר לי. בוא תראה איך הוא משחק. הוא אומר לי תמונה בטלפון שלו, בוא תראה. מה זה שירים וריקודים?
רבנו הקדוש אומר, ידי שירים וריקודים מתקים כל הדינים. זה לא איזה קלישה. הכל הופך להיות מתוק. למה? אני נהנה ממך יותר מרבי שמעון בר יוחאי עכשיו. אתה שר לי עם הצרות שלך. אתה שר לי עם הבעיות שלך, אתה שר לי. חזו חזו בנה חביבה, אומר השם, בוא תראה יהודי. דמשתכחי בצרותיי ודילאיו. איזה צרות יש לו. והוא שר לי, הוא מנגן לי, הוא שמח. מה זה מה שר לי? מה זה שר לי? מי שרים? שירו למלך, אתה המלך, אתה צדיק, אתה הכל לא עושה בסך. אומר רבי נתן, ואף על פי כלא מתייאשים, ואומרים שירה לפניו, וכך כל בר ישראל אפילו עובר עליו מה שעובר, ונופל לעומק דתאומה רבה, כל זה עיקר המלחמה, לומר שירה לקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה יפיל את הסמך מהם. אם אתה לא תפסיק לשיר, אתה תפיל את הסמך מהם. הסמך מהם ייפול. ויזכה לצאת מהשאול תחתית ומתחתיו. מהשאול תחתית אתה תצא. רק תמשיך לשיר. רק תמשיך לנגן לקדוש ברוך הוא. רק תעשה לי שירים. וזהו עוזיר זמרתיה והילי שואה. ואמרו רבותינו שעל ידי זה מעוררים רחמים אצלו יתברך עד שהוא מתפעל עלינו, וזהו זמרתיה, זמרתיה די כאן, תפילת הוויה, אז והילי לישועה. כי לידי זמרה הקדוש ברוך הוא מתפלל ברחמה הפשוטים, מעורר עלינו רחמים גדולים. לכן, כמה אדם צריך חזק תמיד בשירים, כמה צריך לחזק בשירים. אומר בעל המעבר יבוק, רבי מנואל חייריקי, תלמיד רבנו אריה הקדוש, אומר הרב, הנשמה נרפית מהניגון לפי שרגינה בניגונים של מלאכי השרת ושיר הגלגלים, וביותה בגוף ושומעת ניגון נהנית כמו שהייתה דבוקה ביסודה ביותה במרום. אתה רק שר לשם, הנשמה שלך מתרפאת. למה? היא נזכרת שהייתה למעלה מכיסא כבוד חוצבה, ומרוב הערבות ראוי לשרות עליה רוח אלוקים. לכן ואי כאן נגן המנגן ותנח עליו רוח השם. אחרי שיש ניגונים, שמה כל כך בריאה, כל כך רגועה, שהשם משריע עליה רוח השם. השם משריע עליה רוח השם. ולכן אומר הזוהר הקדוש, השכינה הקדושה משבחת תדיר למלכה עילה. השכינה, כל העבודה שלה, כל יום לשיר לשם. כך אומר הזוהר. הזוהר פרשת תרומה. מזמור דרוח קודשה. מה יקרה אחי? בגין דהי משבחת תדיר למלכה עילה. רוח הקודש זה השכינה. היא משבחת תמיד לשם יתברך. דקו זמנה משבחה ומזמרתה. כל הזמן השירה, השכינה שרה. כל הזמן היא שרה. ואלה שכיח, לא מפסיקה. השכינה כל הזמן שרה לשם. וכיוון דעת דוד, והשתכח הגופה מתקנה כדקאיות, שבא דוד והתחיל גם לשיר. מזמור לדוד, לדוד ממזמור. שרה עלי, מיד הייתה יושבת עליו. והאבי מגלה בעלמה לשבחו, לזמרה, למלכה, והייתה מגלה לו איך לשבח ולשיר למלך. בגין די תקן העלמה. ומרוב שדוד קומן היה שר, השכינה הייתה שורה עליו. למה? כי השכינה כל הזמן שרה לשם. כל הזמן היא שרה משבחת לה, כך אומר הזוהר.
אחרי שהוא ראה מישהו שר משבח את השם, ישר ייבח עליו. ודוד אף על גב דקרא תפועה בת רבע ובצערי. איזה קשיים הוא עבר בחיים. רודפים אחריו, הוא בצער. לא אבא שביק, שירין מתושבחין מפומה. לא הפסיק רגע אחד לשיר לשם יתברך. אומר הזוהר הקדוש. לא אבא שביק, שירין ותושבחין. כל הזמן שירים לשם. כל הזמן שירים. אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד ככל בשמיים בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש תללם. דוד המלך לא היה מפסיק רגע אחד לשיר לקדוש ברוך. מה נגיד אנה נזובי הקיר? זה מה שהשם רוצה, שירים מתושבחים. אחרי כותב רבי צדוק, ובעת שהאדם נתון בצרה הוא משבח לקדוש ברוך הוא בשירה. פה הבנק התקשרו אליך, כשאתה היית מוגבל, לא מכבדים יותר את הצ'קים שלך. פה הסוחר אמר לך, אין לי להעביר לך שכירות החודש. פה הביטוח לא רוצה להכיר בתאונה שלך. מה, לא מכירים בתאונה שלך, תסתדר לבד. אתה היה מנובלים, רשעים, עמלקים, בערב רע. מה אתה עושה לשם? שיר לשם אתה עושה. גם מאחורי הדברים הקשים אני עומד, אני עומד, אני לי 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 גם מאחורי הדברים עוברים עליך אני עומד, אני עומד אני עומד ואפילו בהסתרה שבתוך עכשיו בוודאי גם שם נמצא השם לא לא למ למ טוב בוודאי גם שם נמצא השם ברא לי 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 גם מאחורי הדם שימה אומרים עליך אני עומד אני עומד גם מאחורי הדם אני עומד, אני עומד, אני עומד. האשך הקדוש אומר דבר פלא. כתוב, עינו לאדוני בתודה, זמרו לאלוהינו, שהשם עושה לך ניסים וטובות. מספיק שתשאיר לו בתודה, בלי כלי זמר, בלי גיטרה, בלי מנדולינה. אומר האשך, אני קורא לכם, דברים שלו בפירושו לתהילים, רוממות אל. אומר האשך, כשהשם יתנו לשם בתודה, שהוא מתנהג איתך במידת הרחמים, בתואר השם, י' כ' ו' כ', בתודה, שיודה לו בפה, תשיר שירים בפה, כמו שאנחנו עושים פה. אך כשהוא מתנהג עמכם במידת הדין, פתאום יש צרות, יש בעיות, רופא רוצה בדיקות. פתאום יש שם הפלש, שמנהיך מידת הדין, אז לא מספיק בפה. זמרו לאלוהינו בכינור, כי גודל השגת טובתכם, שנמשך לכם מן האיסורים, הוא גדול יותר. אני רוצה כבר כינור, אומר השם. לא מספיק לי שתשאיר לי בפה עכשיו. רוצה שתביא להקה עכשיו. הוא אומר, אלשיך, אני קראתי לכם, אלשיך. השם נותן לך ניסים, תשאיר לי בפה, מספיק לי.
כשאני עושה לך צרות, אתה צריך להבין שהצרות זה הטובות הכי גדולות שלך. ואני רוצה כינורות, אומר השם. זמרו לאלוהינו בכינור. לא מספיק לבר שאתה שיר בפה. רבנו אשך הקדוש. כן אומר רבנו, אספת אמת הקדוש. אומר רבנו אספת אמת, עיקר תיקון הגוף הוא על ידי הכנעה. שאדם נכנע למה שהשם רוצה, כך אתה רוצה השם, אני גם רוצה. כמו שאמרו, לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. אתה רוצה בריאות לגוף? תשתוק. תשתוק, אל תענה. תשתוק. לא משנה מה המנהל אומר לך, לא משנה מה השוטר צועק כאן. לא משנה מה הפקיד מזלזל בך, אתה רוצה בריאות לגוף? תשתוק. לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה, יותר מחדר כושר, יותר מבריכה, יותר מאוכל אורגני, יותר מהכל, רק תשתוק, רק תשתוק, אל תענה, אל תענה. נפשי כעפר לכל תהיה, רק שאני עפר, אבל לא יענה השם. רק אל תענה, רק אל תענה. בא שכן אומר, חיידים שלך כל מחלכים את המעלית, אתה לא יכול לשמוע עליהם, אתה לא יכול... מה אתה חושב שאתה פה? בנדיאנים פה, ברברים אנחנו? רק אל תענה! רק אל תענה! איזה בריאות יבוא לך לגוף. נכון, אתה צודק, אני... כן. רק אל... השם, תן לי רק לא לענות, השם, לצור לשוני, תן לי לסתום את הפה, השם. אתה תהיה בריא לנצח, אתה תהיה בריא. אתה תהיה בריא לנצח, אתה תהיה. רק אל תענה. רק אל תענה לאשתך שאומרת לך, נמאס לי ממך כבר, אני סובד ממך 20 שנה. אני... את סובד ממני? בחיים לא עבדת. רק אל תענה. אלא צודק, אתה צודק. איזה בריאות יהיה לך. אתה תחיה עד גיל 120. בלי חולה, בלי רופא, בלי כלום. רק אל תענה, רק אל תענה. כמו שאומר הקומר, למה משה איבד את ארץ ישראל? למה הוא התעצבן? אמר להם, שמונה המורים, יא כופרים. אמר להם, יא ערב רב, יא שמאלנים, הוא אמר להם. אתה אומר להם, שמאלנים? אתה אומר להם, שמאלנים? אתה אין לך ארץ ישראל יותר, אתה. למה? אומר קורמרנה, כל האנשים שמצערים אותך ומזיקים אותך נבראו מהדיבורים שלך. אתה דיברת דיבורים לא טובים, הרוח הזאת היא בורה שדים, בורה מזיקים, והם נכנסים באנשים שיזיקו לך. לתקן אותם אפשר רק על זה שתתפעל עליהם שיחזרו בתשובה, אבל אם אתה מחזיר להם שנאה, הם מתעצמים יותר, יהיו יותר אויבים שלך. אומר לו השם, אתה לא האמנת בי שהאנשים הרעים האלה, אתה יצרת אותם, משה רבינו. לכן לא תביאו את הקהל. לא האמנתם בי. אתה צריך להאמין שהאנשים הרעים האלה, אתה יצרת אותם. מי יצר את כל הממשלה? אנחנו מהדיבורים הרעים שלנו. מתלוננים על השם, מדברים לשון הרע, נבלים את הפה, דיבורים רעים. אז אומר רבנו אספת אמת, עיקר תיקון הגוף על ידי הכנעה. כמו שאמרו, לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. כל הבריאות של הגוף תלויה בשתיקה של האדם. ותיקון הנשמה היא השירה. אתה רוצה את הקטע הנשמה שלך, להבריא אותה? שתהיה נשמה יותר רוחנית, יותר אלוקית, פחות תאבות. שירה, שירה, שירה. ותיקון הנשמה זה השירה, שמתרומם הנפש על הגוף. שירה, אני רוצה לשמוע אותך, מה שר לי, אומר השם. כל בעיה, קודם כל תשיר לי. קודם כל נעשה שיר לשם. כל קושי קודם כל שיר. סיפר לי אברך אחד,
עשו, יוציאו לי שידוך בבית שען. הלכתי עד בית שען הרב. טוב, נגמר השידוך 9:30 בערב, אין נפש חיה, אין אוטובוסים לירושלים. הוא אומר, אני עומד שם בטרמפיאדה, אף אחד לא עובר גם. הוא אומר, אני עומד לבעל, כמו מדבר שם. הוא אומר, רגע, אמרתי, מה? מה רבנו הקדוש אמר לנו? על ידי שירים ממתקים כל הדינים? מה, אני אשאר פה בלילה עכשיו בתחנה כל הלילה? התחלתי לעשות שירים, שבתי בתחנה. פתאום, אופס, אותו עוצר לידי. בעל ואישה, אישה נוהגת. לאן אתה צריך? אנחנו עושים לירושלים. בול מה שאני צריך. הוא עולה לאוטו, היא אומרת לבעלה, לא חשבתי לעצור, אבל לא יודעת למה עצרתי. הוא אומר, אני יודע למה עצרתי. היא אומרת לבעלה, באמת לא חשבתי לעצור לבחור המסכן הזה. למה אתה לא יודעת למה עצרתי? ועשתי שיר. על המקומות הוא בעצר. עד ירושלים הכחול. השידוך בסוף. הוא לא אמר. אז אומר רבנו שפת אמת, זה השירה. לכן. אף זו יצרתי לי. תהילתי, תהילות, תהילתי ספרו, תהילות, שירים אני רוצה. רק שירים. זה היה דוד המלך. אומר רבנו יעקב בוחצירא בספרו ביר יעקב, ואת הנחלים ארנון, הרוצה ליטול חלק מנחלי גן עדן. אתה רוצה מהנחלים של גן עדן? יקיים ארנון, יעסוק ברינה חצות לילה. תתחיל לשיר לי אחרי חצות לילה, אומר את הנחלים ארנון. בתיבת הנחלים, גימטריה זה עד אנימה כולל. וכשיעשה כך, גורם שימשך על הפכות של חסד ביום. וזהו שכתוב, אשד הנחלים, אשר נטע לשבת ער. דהיינו מהנחלים של עגן, של גן עדן נשפך על יושב ער. אחר חצות. תשאיר לי. אל תפלע לשכנים רק, חצות לילה. תשאיר בשקט לשם עם השם. שירי לשן עשמנו. עוד אל האל לבקר ברון יחד קום ובוקר שימו לבעלן מלא שמש בום החלמה והאור. זהו, רק שירים לשם, שירים, זהו. מה, הבעיה לשיר? אל תשיר. כן, נכון. עד אורו של בעל שם, אף אחד לא ישר. למה הוא מחר בא לבית המקדש? אסור לשיר. מה ענה להם רבי אלימלך בעל שם טוב? כיצד מרקדים לפני הקלה. מה הפירוש כיצד מרקדים לפני הקלה? אמר להם רבי אלימלך ובעל שם טוב ככה. אמר רבי אלימלך ובעל שם טוב, לא לכם, לפני הקלה, לפני שבאה השכינה הקדושה, לפני שנבנה בית המקדש, איך מרקדים? אז בית שלום אומרים, קלה כמו שהיא. בית אל אומרים, קלה נאה וחסודה. ושזה כל החסידות, זה כל היופי שלנו, שאנחנו בגלות. ואנחנו שרים לקדוש ברוך הוא. הרבה התנגדו לדרך הזאת של בעל שם טוב, של השיר. מה אתה שר? אמר להם, בעל שם, אתם רוצים להיות עצובים? תהיו עצובים. אנחנו רוצים להיות שמחים, השם. אומר רבי אלימלך, אני אקרא לכם, איפה הבאתי אותו פה, את רבי אלימלך? רבי אלימלך אמר לנו ככה, כן? אמר לנו ככה. לכן,
תחזק בשירים וניגונים לשם יתברך כל הזמן. כל הזמן שירים וניגונים. כל רינה וישועה בו לצדיקים. רבנו הקדוש כותב, וטוב לאדם להרגיל את עצמו בניגון. תמיד יהיה לך איזה שיר בפה, תמיד. כי ניגון הוא דבר גדול וגבוה מאוד. דבר גדול וגבוה מאוד. ויש לו כוח לעורר את לב האדם לשם יתברך. ואפילו מי שלא יכול לנגן, אפילו בביתו, בינו לבין עצמו, יחיה עצמו באיזה ניגון כפי שיוכל לזמר אותו. כי מעלת הניגון אין לשער. אין לזה שיעור, אין לזה. רק אתה עושה ניגון. נאי, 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 נאי. נאי, נאי, נאי. לאי, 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 La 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 אומר רבי בן חריקי שהשמחה במעונו שמעון הוא הרקיע, שהוא מקום השיר, שם שרים כל המלשים, שם השמחה של השיר. כמו שאמרו, מעון כיתות מלאכי השרת שאומרים שירה לפני הקדוש ברוך הוא. והשירה היא השמחה. שהשמחה במעונו. כן, רבותיי, חזק. כל התביעה של התורה עלינו, זה לא עבדת את השם בשירה ובשמחה ובטוב לבב. תחת שבת השם בשמחה. כן, כל הזמן יעשה שירים, כל בעיה, קודם כל יעשה שיר. לא משנה מה הבעיה. קודם כל יעשה איזה שיר לקדוש ברוך הוא. אחר כך נטפל בבעיה. מתקעב לי מפתח להיכנס לבית, לפני שאתה מתקשר לאשתך, קודם כל תעשה שיר. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם. כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך, השם יתברך, שהשארת אותי בלי מפתח. שהשארת אותי בלי מפתח. זה אתמול סיפר לי ככה, ראיתי את התינוק שלו, היה חולה. ראיתי אותו בתוך אינקובטור, מלא מכשירים, צינורות, לא רואים ילד, רואים צינורות. הוא אומר לי, אני ואשתי סגרנו את התהילים וכל יום בחצות היה לנו שירים וריקודים עד הבוקר שלנו. תוך כמה ימים שיפור אדיר במצב שלו. הרופא בא אליי מראש, אני שמר על תחלום שהוא יחיה, אמר לי. הנה כמה שעות הוא ימות. תינוק, נולד בלי לב, בלי מום בלב. אמרתי, אשתי, עכשיו נבדוק את השם. עכשיו נבדוק אם התורה של הצדיקים עובדת. עכשיו נבדוק. עבד 100% עבד, עבד בול כלי עזה. ברוך אדוני לעולם, אמן אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צד יש בחור, זה לא נצבות, שנאמר, נפה את זמן עצקו. טוב אדיר. אמן. אמן.